שנייה, מאמי, אחתי עשת קקוש. או, דווקא מחמיא לך לפנים, אבל מאמי, כמה זמן לא עשית גבול? בואי, בואי. שמעון? שמעון ג'וניור? פלילים. עדיין אין קצה חוט בפרשת הנופשים הנחטפים. משטרת מחוז דרום העלתה את רמת הכוננות וממליצה לציבור להימנע מבילוי באזור עד לעדכון נוסף. דיווח לנו כתבנו שחר אדמוני. תרבות. רזבר תילן. עדיין בתשרי. סלק, זוקיני, היברו, I don't know. הרחול הוא מכשיר למדידת זמן. הוא בנוי משתי שפורפרות העשויות מחומר שקוף המצוות אחת מעל השנייה. הצ'קולי, הצ'קולי, איפה? עצמאות שמח, מאזינות ומאזינים, אתם עדיין כאן, כן כן, זוהי לא טעות, חף ל-FM. המוזיקה הכי הכי סבירה ברדיו. בואו נשרוף אפילו דקה נוספת ונשמע את הלהיט הבא של המדינה. שיר מורכב בעומקו לרוחבו, על רקע סיפור אהבה שובר חסכונות. אז הנה הוא, משה אהרון עם שוברת לבבות פורה חובו. מוני, אתה בטוח שאתה יודע מה אתה עושה? יודע, יודע. אומרים שהמשחק כדורגל 90 דקות, מה הם, אינה רחה? מה קשור דדו, שאנשים נחטפים? מה נחטפים? מה קרה לך? זה סתם סיפורים ששנות תבוא, יש פה מותק של מקום. יאללה, אני מעדיפה בבניין את העל האש הזה. איך מעשה על האש בבניין? תראה את פעם האחרונה עשיתי את זה, שרפתי פני שלם? דדו, שאני לא נחטפת, אה? תגידי לי, את רצינית? לא סומכת עליי? חבר שלך הולך לפנק אותך. בניינים, מאמי. מה קשור בניינים? סבתא שלך בבניין, אני לוקח אותך מקום חק הטבע. את יודעת מה זה חק הטבע? זה לא בים. בוא נעשה פה מקום יפה, מה את דואגת?
איזה מקום הבאת שלך? בכל מקום, בכל השנה, בנן שלמתי. איזה עולם, איזה מקום יוצא. הלאה. איפה תמציא דבר כזה בכיכר העיר, אה? איפה הבצל כאן? יאללה, מאמי, נו, אני צריך את הבצל, מה יהיה? איפה הבצל כפר העיניים? איפה? אני רוצה לטפל, יאללה. מגיעה? נו, אני אחכה הרבה. עכשיו מביאה את הגחלים, כמו שעה אני מחכה לזה. כפר עליי, תודה, תודה. Yeah.